Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. דווקא הביא לנו את האינפורמציה. האם היה ידוע לך מי מאנשי הגסטאפו למעשה קבע את הסכום שצריך לשלם עבור, שכל יהודי צריך לשלם שרוצה להציל את עצמו בדרך זו? היה ידוע לי שכל המשא ומתן ניהלו אך ורק עם אייכמן. שמעתי על שמות אחרות גם כן סביבת העניין הזה, אבל רק בתפקידים, זאת אומרת, לעזרה. אבל הקובע בכל שאלה שעמד לפנינו, ובכל וריאנטה של ההצעות האלו שקיבלנו, או שאנחנו העברנו, זה הועבר כולו לאייכמן. עכשיו, האם גם ניסיתם לצייד את החברים בנשק? אני הייתי חבר שקיבלנו הודעה מהוועדה שישב בקושטא להטיל על דוקטור משה בר צבי, קוראים לו מאז דוקטור שוויגר, שהוא יטפל בהגנה. אבל את שוויגר תפסו הגרמנים יומיים אחרי שנכנסו להונגריה, ואז הטילו עליי את התפקיד הזה. ואחד מהתפקידים שעשיתי זה היה גם שהצעירים יקנו והזדיינו עם אקדחים ותחמושת. בקנה מידה לא רציני, ביחס להצהרות שעמד לפנינו, וכוונתנו גם לא היה להכין מרד בהונגריה, לא זאת הייתה המטרה. אבל ביודעין חשבנו על זה שיהיה בידינו אקדח שאנחנו יכולים בשעת הצורך, בשעת הסכנה האחרונה שנעמוד לפנינו, ולנו לא היו שום אשליות. אנחנו ידענו בדיוק מה שיקרה לנו אם ניפול בידיהם ואנחנו נעביר אותנו למחנות, לאושוויץ. אז היה גם פעולה כזו, זאת אומרת, אני דאגתי לכסף שהיה להם לקנות את זה, והם קנו מספר, אני לא, זה היה בין 12 ל-16, אקדחים ותחמושת. מר רוזנברג, באותן הישיבות המשותפות של הוועדה, האם אי פעם דובר על כך שאייכמן או אנשי מחלקתו מוכנים להסכים לטיול של בחורים צעירים או חלוצים מעבר לגבול, ושמוכנים לתת את עזרתם לכך? אף פעם לא שמעתי על דבר כזה. להפך, היה לנו ברור, אם ייפול מישהו לידיים של הגרמנים בטיול כזה, אז בוודאי שהעביר אותו קודם לפי המנהג דאז לקישטורצ'ה, זה היה המקום שריכסו את כל האלו, ואחרי כן, ידוע לי גם מקרה שבקולוז'וואר תפסו קבוצת של בחורים שהם נכנסו לכולם למלון אחד, ובוודאי שתפסו אותם אחרי כמה שעות כבר והעבירו אותם, אבל אני לא יודע את גורלם אחרי כן כולם, אני יודע רק שאחד חי, אחד אני נפגשתי כאן מאלו, אבל על אחרים לא ידוע לי מה שקרה. ידוע לך על
הוא צועס מאוד על השינוי הזה שחל בגישה ההונגרית, כי הוא מוחה על ההתפתחויות האחרונות. הפיורר מצפה, זה בסעיף החמישי, הפיורר מצפה כי יבוצעו עתה על ידי הממשלה ההונגרית ללא השהיות נוספות הפעולות נגד יהודי בודפסט. ואותם היוצאים מן הכלל, אותם החריגים, אותם אישרה ממשלת הרייך עקרונית לממשלה ההונגרית, לפי הצעתו של הציר וייזנמאייר. אולם אסור כי בעטיים של חריגים אלה תחול השהיה כלשהי בביצוען של גזירות היהודים הכלליות, אחרת ייאלץ הפיורר לחזור ולבטל את ההסכמה לחריגים אלה. והפיורר מביע את צערו שכפי הנראה שוב עלה בידי אותם גורמי ההשפעה לייעץ לעוצר נקיטת אמצעים העשויה להביא את הונגריה לידי שואה מוחלטת. הוא אומר שאם הדבר לא ישונה ייאלץ הפיורר לזנוח בעתיד כל התחשבות. בסוף העמוד הוא אומר, אל נא ייתן העוצר לאיומים היהודיים האמריקאים המכוחכים, אל ייתן להם חשיבות ואל תיתן להם להפחידו. אלה אינם צריכים לעשות עליו כל רושם, כפי שאין בכוחם לעשות זאת גם לגבינו, כי בתום מלחמה זו יעמדו גרמניה ובני בריתה ולא אמריקה כמנצחים באירופה. ולעומת זאת מקווה הפיורר כי העוצר כאחד מחלוצי הלוחמים נגד הבולשביזם ישתכנע ואף ייאלץ להשתכנע, כי כל סטייה מהדרך עליה הוחלט בקלסהיים ובה הלכו מאז תביא בהכרח לניגודים חמורים בין גרמניה והונגריה, ועל ידי כך אולי לתוצאות אותן אין לחזות מראש לגבי קיום הונגריה והעם ההונגרי. עכשיו, היה אולטימטום. זה היה האולטימטום מהפיורר, שהוא דורש, החשיבות היא כאן דרישת הפעולה נגד היהודים, אחרת הוא לא יוכל להסכים יותר לאותם היוצאים מן הכלל, אותם החריגים. מה מהות אותם היוצאים מן הכלל שהוא הסכים להם, את זה אנחנו רואים מהמסמך הבא, שהוא כפי שאמרתי אחד המסמכים המרכזיים. זהו מסמך 160. זה מה שאדוני הגיש עכשיו, זה כתב 1214. ופה יש עוד מסמך נוסף, אבל זה רק חזרה על כן, זה אחד, זה המסמך מהזונדרצוג, והשני אחר כך המכתב שנשלח ישר לבודפסט, אבל התוכן זהה. בכלל להתגבר במידה מתאימה על כל הטרנספורטים האלה. איזה עמוד זה אצל הנאשם? זה אצל הנאשם בעמוד 1321. עכשיו כל במשפט, המדובר לא רק בדיווח של וייזנמאייר. המסמך הבא, 182, אשר הוא גם הוגש לנאשם וקיבל מספר ת37/91. מכתב של אייכמן עצמו אל גונטר מתאריך 24/7/44. אגב, המסמך הקודם היה בתאריך 25 ביולי 44, וזהו מסמך למעשה מ-24 ביולי מבודפסט. וכאן אייכמן עצמו מודיע לגונטר שהנה כבר מכינים את הניירות בשביל לאפשר הגירה של יהודים הונגרים בנציגויות הזרות,
והוא אומר באיגרת התשובה הגרמנית, לא נאסרה ההגירה לארץ ישראל בכל החריפות, אלא נאמר שם כי יש להימנע מהגירה לארץ ישראל במידת האפשר. מבלי שניתן להכיר עד כה כי הגירה אחרת זולת זו לארץ ישראל נוסתה על ידי הנציגויות הזרות הנוטרליות נוגעות בדבר, מפעילות הן כבר מראש את ההגירה לארץ ישראל. הצירות הגרמנית כאן לא עמדה עד כה בדרך המאמצים הללו, בהיותה בדעה כי ההגירה לארץ ישראל לא נדחתה מצד גרמניה באופן עקרוני. מצידנו דאגנו לכך כי אף מצד הצירות כאן יעשה כל האפשרי לשם השהייתם של מאמצי ההגירה ולשם הפסקתם המוחלטת לבסוף לאחר המשכת פינוי היהודים. דבר זה יתאפשר ביתר קלות באשר כל יהודי מהגר חייב להחזיק ברשותו אשרה גרמנית או אישור מעבר מיוחד מטעם רשויות הוורמאכט באמצעות הצירות הגרמנית. בכדי שנצליח למנוע את ההגירה לארץ ישראל ביתר יעילות, נראה לנו כתכליתי להוסיף ולנסח את הסכמתה של ממשלת הרייך הגרמני, אשר ניתנה מלכתחילה בנקודה זו, ביתר בהירות וביתר חריפות, כך שהגירה לארץ ישראל במסגרת מבצע זה אינה זוכה להסכמה של גרמניה. האם ידוע איפה נמצא מסמך זה? כבוד בית המשפט, מסמך זה הוא, זאת אומרת, העתק הזה נמצא בין משרדי משרד החוץ הגרמני. כי זה לכאורה איזה דבר פנימי, כן? בין משרדים שונים של אותו... כן, זהו... אותה מחלקה ב-RSHA. כן, אז העתק הועבר למשרד החוץ הגרמני, כנראה אנחנו לא יודעים בדיוק דרך איזה משרד. או שהעתק מהמשרד הזה הועבר לוויזמאייר ודרך ויזמאייר למשרד החוץ או אחרת. יכול להיות מאחר מהמכתב של ויזמאייר נכתב ב-25 וזה ב-24, יכול להיות אפילו שהמכתב של ויזמאייר נכתב על בסיס המכתב הזה. זה אנחנו לא יודעים, אבל עובדה היא שהמסמך הגיע בסופו של דבר אל משרד החוץ. כתב 1216. עכשיו, לא מדובר רק על תוכנית של הגשת ערעור. את זה אנחנו רואים במסמך הבא שלנו 156, שהוגש לנאשם וקיבל מספר כף 37,111. כאן ישנו דיווח של ויזמאייר למשרד החוץ מברק שמה-14 לאוגוסט 44. והוא אומר שמיניסטר הפנים ההונגרי אשר נתמנה זה עתה, הודיע אתמול למפקד הזונדר איינזאצקומנדו אייכמן כי מועצת המיניסטרים ההונגרית האחרונה החליטה להציע לעוצר את התחלת פינוי היהודים מבודפסט ב-25 לחודש זה. על פי דרישת אייכמן הביע מיניסטר הפנים נכונותו להקדים את המועד ל-20 בחודש זה. יש להניח כי העוצר יסכים, ובלבד למען יוכל בביצוע משלוחי המהגרים המוצאים להם הוסכם מצד גרמניה, בתיווך צירויות שוויץ ושוודיה. אחר כך הוא אומר בסעיף השני, בד בבד עם ההודעה הצפויה של הסכמת העוצר, יש להביא בחשבון כי הונגריה תדרוש עתה מתן אשרות גרמניות או תעודות מעבר עבור הבקשות המוגשות בזה. הואיל והרייכספירר אס הגיש כידוע על פי, וכאן כתוב, nach Angaben von Eichmann. יכול להיות או לפי המלצת אייכמן, או יכול להיות לפי טענת אייכמן, לפי טענת אייכמן. לפי דברי אייכמן. ערעור נגד ביצוע המשלוחים לארץ ישראל דרך רומניה, הנה מבקש לכן הוראה במברק חוזרת ככל האפשר, אם למרות זאת ניתן בבוא המועד למלא את הבקשות המוצעות אשר נערכו שוב להלן. וויזמאייר אחר כך מביע את דעתו שמתהווה פרסטיז'ה של הרייך רצוי למלא אחרי אותן ההבטחות שגרמניה הבטיחה. ובסוף
וכאן גם ישנו פירוט של ההבטחות. קודכם שאלו אותי קודם מה היו בעצם ההבטחות. כאן נאמר בדיוק מה בעצם מובטח, לאן היו צריכים לשלוח, לאן צריך היה לתת לאותם היהודים לצאת. ואחר כך הוא מגיע לבודפסט ואומר לביצוע מבצע בודפסט מוכן מלבד זאת מבחינה טכנית הכל. אייכמן מניח כי תקריות של התנפלויות בעיקר מצד יהודים מזוינים לא תימנענה כליל. תו 1217. מסמך הבא 976. כאן גרל מודיע במברק מיום 19/8/44 הפרטים המחרידים על התוכנית המפורטת לגירוש יהדות בודפסט. מיניסטר הפנים ההונגרי הודיע לאס-אס אוברשטורמבנפירר אייכמן כי הממשלה ההונגרית בהסכמת האוצר תתחיל בפינוי היהודים ממרחב העיר בודפסט ביום 25 לחודש זה. שהאוצר הסכים קודם לפינוי של מספר מצומצם של יהודים בלבד, אך הממשלה באה לידי החלטה לפנות את כל היהודים, חוץ מכמה יהודים מיוחדים שהם קוראים להם אוסנאם-יהודים, יהודים חריגים. אחר כך נאמר, הריכוז מתחיל ביום 25 באוגוסט כמתוכנן בשלושה מחנות. המשלוח הראשון, ובו 6 רכבות, בסך הכל 20,000 יהודים, יצא ביום 27 באוגוסט. ובימים הבאים 3 רכבות ליום, ובהן 9,000 יהודים. הריכוז יבוצע על ידי ז'נדרמריה ההונגרית. תו 1218. עכשיו, כבוד בית המשפט, המסמך הבא, 154, אשר קיבל מספר כ-37 בסוגריים 93. כאן וייזנמאייר ב-24 באוגוסט מודיע פתאום על מפנה. מיניסטר הפנימי ההונגרי הודיע כרגע לאס-אס אוברשטורמבנפירר אייכמן כי בניגוד להודעות הקודמות הוא ציווה על פי פקודת האוצר להתחיל ב-28 לחודש זה בריכוז יהודים מבודפסט ב5 מחנות גדולים שיש להקימם עוד מחוץ לתחום העיר, מבלי שיתוכנן משלוח מחנות אלה לשטח הרייך. אייכמן ידווח על כך לרייכssicherheitshauptamt בצירוף הצעה להחזיר עתה אותו ואת יחידתו מכאן כמיותרים. Eichmann wird hierüber an RSHA mit Antrag berichten, ihn und sein Kommando nunmehr als überflüssig von hier abzuberufen. זאת אומרת, הוא הציע להסיק את המסקנות. הוא למעשה לא עשה זאת אומרת המאבק נמשך. באותו יום נשלח מכתב של וייזנמאייר שהוא אומר, זאת הייתה הוראה, אייכמן רואה את עצמו כמיותר. טוב, אפשר לומר, הוא איים להסיק את המסקנות. הוא איים, כן, סליחה, אני לא שמעתי את ה... הוא איים להסיק את המסקנות ולחזור. אנחנו נראה שהוא למעשה המשיך את המאבק עוד בבודפסט. כן. איזה מספר קיבל המוצג הזה? סליחה, תו 1219. עכשיו כבוד בית המשפט באים 2 מסמכים, עליהם כבר הודעתי לבית המשפט, כי הגיעו לידינו מהארכיון האישי של הימלר מארצות הברית, שהיו בארצות הברית והגיעו אלינו משם.
אחד זהו מברק של קורט בשר אל הימלר מיום 25 לאוגוסט בשעה 18:10, ב-6:10 אחרי הצהריים. זה מספר שלנו 1421. וכאן הוא כותב אל hoch zu verehrender Reichsführer, והוא אומר... בכר, כן? בכר אל הימלר? סליחה אדוני? מי זה בכר? בכר אל הימלר. ונאמר כאן, הצד השני לא האמין ברצינות רצוננו לנהל משא ומתן. הוא היה סבור כי רצינו להשתמש בהסכמתם רק לצורכי פרופגנדה. שניים, על ידי השיחות המעמיקות ועל ידי כך שבאותו רגע 30 חתיכות, 300 שטוק, כך הוא קורא לזה, נסעו אל מעבר לגבול, תוקנה התפיסה זו. הצד השני הצהיר במפורש את הרצון העקרוני לביצוע ונחזק על ידי התפיסה שלא יהיה איש אשר ייתן לאו מפורש לאפשרות חד פעמית זו. מאידך, הצד השני חושב כי מילוי מעשי על ידי אספקת משאיות בלבד אינו ניתן לביצוע, היות ואפילו עם הרצון הטוב ביותר הממשלה האמריקאית אינה יכולה להיחשף עד כדי כך, sich so bloßstellen. ומאידך, בגלל גודל האובייקט, הדבר אפשרי רק תוך הסכמת הרשויות הגבוהות ביותר. אני מציע כי חוץ ממכוניות מסע נדרוש את אותם החפצים אשר הינם מסופקים על חוזים בין מדיניים של הארצות הנויטרליות כגון שוודיה, שוויץ, פורטוגל, אך אשר אספקתם נתבטלה פעמים שונות עקב התערבות מעצמות הברית, למשל קרומיום, ניקל, מסבי כדורים, קוגלאגרים, מכשירי מדידה, מכוניות לייצור כלי עבודה, וולפרם, אלומיניום וכו'. על כן הסכמתי עם הצד השני, א', השגת רשות וכיסוי על ידי הרשות האמריקאית העליונה לביצוע העקרוני, אחר כך יש איזה קטעים לא ברורים בתדפיס, אחר כך גובה סכום המטבע הזר אשר יש להכינו לסידור העניין, עריכת מסגרת של תוכנית אספקה, מסירת פרטים אודות הסחורות שאפשר לספקן מיד. והוא מודיע לרייכספיהרר שהוא טס ב4 לספטמבר לשם משא ומתן אישי לפרידריכסהאפן, ואז הוא יוכל למסור הודעה סופית. הצד השני מצהיר כי באם יבוצעו גירושים נוספים לרייך לא יסתכלו במקום המכריע על המשא ומתן כרציני, ולכן יהיה ללא הצלחה. בינתיים נתקבלה אצלנו הפקודה דנן של הרייכספיהרר. אני מבקש בהכנעה רשות להמשך הפעולה בהתאם לרוח ההודעה, בנאמנות לרייכספיהרר אוברשטורמבנפיהרר בכר. איזה פקודה דנן? הפקודה דנן זה יתברר במסמך לא הבא אלא אחד אחרי זה. כתב 1210. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
no one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.